שלום, אני יניב מלמטייל. יצא לי לגלוש באתרים שונים כמו איטליה, אוסטריה, כמובן גם ישראל, ובפורומים השונים, ביוטיוב, בפייסבוק. שאלתם אותנו שאלות חשובות לגבי ביינינגס. ביינינגס, מחברים. למעשה, אחרי שבחרנו את הנעליים, נותר לנו להתחבר. האמצעי שמחבר אותנו עם הנעליים לקרש עצמו הוא הביינינגס. הביינד עצמו בנוי משלושה חלקים עיקריים. הבק, זה החלק האחורי שלו, הרצועות, בצורותיהם השונות, והבסיס, הבייס. הבסיס עצמו בדרך כלל בנוי מחלקים מורכבים שהם חלקי פלסטיק, בשילוב עם חלקי מתכת או רק מתכת. כמה שיש יותר חלקי מתכת, השליטה, למעשה התנועה של הביינד עצמו, היא פחות גמישה והרבה יותר קשיחה. זה מה שמאפיין בורד ביינד עם מבנים מתכתיים. הבק, חלק האחורי של הביינד, יש עניין של גובה, יש בקים יותר גבוהים ויש יותר קצרים. לדוגמה, בק עם בק מאוד בינוני בגובה שלו. אם אני אשווה את זה לבק גבוה יותר, האורכים משמעותיים לתנועתיות. והחלק השלישי זה הרצועות. הרצועות משולבות עם אבזמים, שחלקם נפתח בצורה הזאת, ויש רצועות בצורה הזאת, וכמובן, דבר מאוד מאוד חשוב, שהבק נפתח בצורה שלמה, ויותר נוח להכניס את הרגל. עכשיו אנחנו נראה כמה שזה באמת נוח. אז זה ביינד שהבק שלו נפתח לגמרי כמו שהדגמנו. חשוב מאוד להבין שברגע שהביינד מחובר לבורד, אני בסך הכל, מה שנותר לי זה להכניס ולמקם את הנעל בתוך הביינד ולבצע סגירה. וזהו, אני מחובר. כמובן שאחר כך יגיעו גם הכיוונים הקטנים, אבל אני כבר מחובר. הרבה הרבה יותר נוח, בדרך כלל, בהשוואה לביינדינג המסורתיים שנכנסים בצורה הזאת. חשוב מאוד למקם את הרגל במקום ולבצע סגירה קודם כל של הרצועה האחורית, ולאחר מכן הקדמית, ולבצע סגירה נוספת, טיונינג סופי של האחורית. אוקיי, אנחנו מחוברים. מה שנשאר זה שתמשיכו לשלוח לנו שאלות ביוטיוב, בפורומים השונים, והכי הכי חשוב, שישמרו על עצמכם ושתיהנו בגלישה עצמה. להתראות!